מכבי המקומית, כמו שאמרו פעם, נאבקת על החיים שלה כאן נגד אילת. הקבוצה מהדרום הוליכה 2-1 בסדרה. חיפה, אתה רואה, הגנה מאוד מאוד אגרסיבית, קופצת על כל פיק אנד רול. רוז'ו עושה עבודה יפה שם על הפיק ניסים, אבל זה לא מפריע לו לעלות. הנה חיפה יוצאת קדימה עכשיו, זה הולך לקולמן. רוז'ו לא נכנס, עוד ריבון התקפה אחד, קולמן משתלט על זה, אופייבו לוקח, צ'קה! בדרך כלל שקבוצה לוקחת ריבון התקפה אחד, שניים, או במקרה הזה כבר שלושה. אופייבו, מסירה שלו הולכת פנימה אל תוך הצבע, שוברביץ' בסיבור, שם את זה. קודם כל, מסירה נהדרת. יכול להיות שזו פעם האחרונה שהם יראו את הקבוצה, לא הגיוני שיבואו עוד קצת. הנה, דגן אומר, בואו עכשיו! בואו מהבית! תרגיל נהדר, תרגיל לקלעים, סבלנות, עם חסימות. ברקוביץ', יוטר. אספרי, לוקח את הזריקה. נראה לי שחיפה תחיה עם זה. יפה. אולי נהדרת של בישי קדיר. אולי יפה, אבל אילת חייבת פה מישהו שיפתח את ההגנה מבחוץ. אדוני. מורן רוט לוקח את השלשה, מדייק, ברוכה הבאה לרבע השני, מכבי חיפה. גם הריבאונד היא בהתקפה וגם כמות ההזדמנויות שאילת לא מצליחה לעשות צד. וויאט שם את זה, רק שתיים הפרש. מורן רוט, רוז'ו. או, מישהו פה לוקח אחריות. דנק, בשביל מה יש לך כאלה כתפיים? תראה, אין התקפה, איפה? גובה. למה לא מסדרים עכשיו התקפה מסודרת? עוד פעם, אפיק ניסים הציל את המולדת. אפיק ניסים עוד פעם בכדרור ימינה. גלדסטון, גם המאמנים זה קשה לצפייה? וואי, תקשיבו, זה לא היה ממה שקורה פה, אבל אפיק ניסים אחרי השלשה הזאת מסתובב לספסל של אילת ואומר, ראיתם את זה? עכשיו תנו לי את הכדור. אבל הנה, מורן רוט אומר אותו דבר, ראיתם? תנו לי את הכדור. טוב, אז אולי זה משתחרר. מספר 3, ברקוביץ'. דירקץ, לא מסתכל על הסל בכלל, ברקוביץ', קדיר יהיה חייב לשחרר. אלישי קדיר עם צליפה נדירה מאוד מבחינתו. ברקוביץ', פלמר, גלדסטון, מה קרה להפיק? מה קרה לתאופיק, סליחה? תאופיק פתאום מרגיש משהו בברך, מיד עצר, ישר גם פנה לשופטי, פנה לגילאובד וביקש... מה הפעמים שהוא זורק לסל? יבסורי פנוי לגמרי! אבל גם הוא יודע לזרוק ולקלוע. יש שם רגל, אבל לא בטוח שהכדור פגע ברגל הזאת. רוט שם את השתיים. ועוד איך. אריק שיבק מניף שם ידיים. יוטר. מאבד את הכדור, חיפה מתקרבת מאוד. לכפות כאן משחק חמישי בסדרה. אופייבו לרוז'ו. זה נכנס. שניות אחרונות כאן. שום דבר כבר לא ייקח מחיפה את הניצחון. 69-62, תוצאת הסיום. מכבי חיפה כופה משחק חמישי בסדרה הזאת. זה היה כדורסל קשה לצפייה לפרקים, אבל את המשימה רמי אדר מצליח להשלים, להעביר את ההכרעה למשחק האחרון ולא ללכת הביתה כבר היום. כן, אני רק מבקש